חזק וברוך, השתבח שמו לעד. נלמד כמה דברים חזקים. תדעו לכם, יש דבר מאוד מאוד נפלא של האדמו"ר מגור, שהרבה הרבה אנשים, אם היו יודעים אותו כל החיים שלהם, היו משתנים בשנייה אחת. ברגע אחד שהיו שומעים את המסר הזה של האדמו"ר מגור והיו הולכים לפיו, כל החיים שלהם היו משתנים בשנייה אחת. איך יכול להיות דבר כזה? תראו, יש הרבה אנשים חזרו בתשובה מדיסק אחד. אתה אומר לו, איך חזרת בתשובה? אומר הרב ההוא, הכנסתי את הדיסק לרכב, שמעתי את הדיסק, חזרתי בתשובה. תדעו לכם, החברה, זה האדמו"ר מגור הזה שעכשיו אני אגיד לכם, זה האדמו"ר מגור הזה, תדעו לכם, זה מתנה. מי שבא לשמוע את האדמו"ר מגור, לא אותי, את האדמו"ר מגור בא לשמוע אותו, זה מתנה, השם זיכה אותו, מתנה, השם פינק אותו. זה מתנה, תדעו לכם, אני כל החיים שלי השתנו מהאדמו"ר מגור הזה. תשמעו מה הוא כותב, החברה, תודה רבה, הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו, על הבית כנסת, על הציבור הקדוש. תשמעו מה אומר האדמו"ר מגור. האדמו"ר מגור שואל שאלה, האדמו"ר מגור, בית ישראל מגור, עליו השלום הקדמון, שואל, אומר, תראה לי שאלה מדהימה. יש לנו, רבי שמעון בר יוחאי כתב לנו את הזוהר הקדוש, נכון? זוהר הקדוש, כל עם ישראל מכירים אותו, זה הספר של רשב"י. יש לנו בש"ס מאמרים בודדים מרשב"י. המאמר הראשון החי וראה של רבי שמעון, תקשיבו מה הוא אומר. אומר רבי שמעון בגמרא במסכת ברכות בדף ה', אמר רבי שמעון בר יוחאי, תורה וארץ ישראל ועולם הבא נקנים באיסורים. תראו, מי ששומע את הרשב"י הראשון הזה, הוא מצד אחד נכנס לדיכאון, מצד אחד הוא שמח. למה לדיכאון? בא רשב"י, כן, בא רשב"י אומר לך, אומר לך, תשמע, יהודי יקר, בש"ס, נדבר לכל עם ישראל דורי דורות. תדע לך, אתה לא יכול לקנות תורה. אתה לא יכול לקנות ארץ ישראל עולם הבא בלי איסורים. לכאורה זה מייאש. הנה, זה הצדיק, זה אומר לעצמו צודק. מייאש הבן אדם. מה, דחילק, מה זה, אין דבר כזה, בלי איסורים, חייב איסורים. אני חייב, בן אדם רוצה לחזור בתשובה. תראו, יש הרבה חוזרים בתשובה, אחד בא אליי שבוע שעבר. כבוד הרב, איך שחזרתי בתשובה, קיבלתי את כל המכות מהקדוש ברוך הוא. אומר, הייתי חילוני, הכל חלק, נוסע עד הים, הולך, בא. חזר בתשובה, התחיל לשמור שבת, תאונות דרכים. מה קרה עד עכשיו? למה לא היה תאונות דרכים שהוא נעשה, שהוא חילל שבת בדרך לים? למה לא היה תאונות דרכים אחד? אלא מות יומת. למה עכשיו קיבל את המכות? אחרי וראה אומר רשב"י, תורה ארץ ישראל עולם הבא נקנים בייסורים. אז אומר האדמו"ר מגור, מה יעשה יהודי שרוצה להיות צדיק? רוצה לחזור בי, תגיד, עכשיו אני אבוא עכשיו, ייסע עכשיו ויעשה עכשיו שיעור בסמינר, יעשה שיעורים לחילונים. ישמעו את זה, כולם יברחו מהשיעור. אני אגיד להם, תקשיבו, אם אתם חוזרים בתשובה, תקבלו על עצמכם איסורים. ככה אומר, כן, ככה אומר רשב"י. תורה ארץ ישראל עולם הבא נקנים, וכמו שאומר הצדיק, אומר זה אמת. אבל בשביל זה הקדמתי, בואו תשמעו אחרי וראה את האדמו"ר מגור. האדמו"ר מגור יש לו כביש 6. הוא הביא לנו עכשיו דרך עוקפת, משהו עוקף, לעבור את האיסורים. תקשיבו אחרי וראה מה אומר האדמו"ר מגור. רק שנתבונן, תשימו לב אחרי וראה, השואה הקשה, השואה האיומה הזאת שעברה, בטח בתשעה באב שמעתם שיעורים גם על השואה. תמיד בתשעה באב מערבבים את כל מה שעם ישראל עברו בגלות. אחרי וראה, אנחנו פה 70 שנה בארץ ישראל. 70 שנה, נכון, מלכות הרשעה, אבל אף פעם לא היה דור כזה. אף פעם 2,000 שנה, 1,500, כל הזמן שנחרב בבית, לא היה אף פעם דור כזה, שככה היה בתי כנסיות, ככה היה ישיבות. היה פעם מוזיוף? כל היום שיעורי תורה? איפה? לא היה דבר כזה, אחי וראי, שככה יהודי היה יכול ללכת בביטחון גמור בקדוש ברוך הוא. לא היה דבר כזה, אחי וראי. ותשימו לב, אחי וראי, שבשביל להגיע לארץ ישראל, איזה איסורים עם ישראל עבר. איזה איסורים, אחי וראי, איזה שואה איומה עם ישראל עבר. איזה פוגרון עם ישראל עבר. רק באוקראינה, יש שם קבר, מקום ענק, הר שלם, שאומרים שיש שם 30,000 יהודים שנרצחו ביום אחד. 30,000 יהודים, כמה עם ישראל עברו אחרי וראי עד שהגענו לארץ ישראל. אבל בשביל להגיע לארץ ישראל, כמה עברנו? בלי סוף. מהשואה, עץ הרי ליעקב ממנה יבשה, משם באנו לארץ ישראל. אחרי וראי, פה תבינו מה אומר רשב"י. אומר רשב"י, ארץ ישראל נקנית בייסורים, מציאות. עברנו ייסורים בשביל לקנות ארץ ישראל. בשביל להגיע לפה, אפילו בלי משיח, לפני משיח, רק לשבת פה בארץ ישראל, לשבת פה, רק להיות פה, לגור פה, כמה ייסורים עברנו אחרי וראי. אבל אחרי וראי, אם עם ישראל היו שומעים לאדמו"ר מגור, הבית ישראל עליו השלום, אז היו יכולים להגיע לארץ ישראל גם בלי השואה. אבל לפחות עכשיו נשמע. איך אנחנו יכולים לקבל משיח? ויותר מזה, אומר רשב"י, תדע לך, תורה, תורה, מה זה תורה? תורה זה מידות טובות, יראת שמיים, שמירת שבת, תפילין, שמחה, אמונה.
אומר הרשב"י, תדע לך, כל התקדמות בתורה אתה לא יכול לקנות בלי איסורים. ככה אומר רשב"י, תורה, ארץ ישראל, עולם הבא נקנים באיסורים. אחרי ברא אדמו"ר מגור, לפני שאני אומר לכם את הכביש 6, את הדרך עוקבת של אדמו"ר מגור, הוא שואל שאלה. תגידו, כמה זמן עם ישראל היו במדבר בשביל להגיע לארץ ישראל? כמה זמן? 40 שנה, כולנו יודעים. עד תום כל הדור ההוא. 40 שנה. אחי ורעי, בהתחלה, בתוכנית הראשונה של הקדוש ברוך הוא, כמה זמן עם ישראל היו צריכים להגיע לארץ ישראל? תוך כמה זמן? 11 יום. 11 יום חורב, דרך הר סעיר, עד קדש ברנע, 11 יום. והקדוש ברוך הוא יותר מזה עשה להם קפיצת הדרך, במקום 11 יום, 3 ימים. 3 ימים הגיעו עד קדש ברנע. כלומר, בתוכנית הראשונה של הקדוש ברוך הוא, עם ישראל היו צריכים להגיע לארץ ישראל תוך כמה זמן? 11 יום, ובקיצור דרך 3 ימים. אחרי ברירה, כמה זמן לקח בסוף? 40 שנה. שואל האדמו"ר מגור, לפי המאמר של רשב"י הקדוש, הוא אומר לרשב"י, רשב"י, אני שואל עליך שאלה. איך אתה אומר שארץ ישראל נקנית בייסורים, והנה הראיה שבשביל להגיע לפה עברנו שואה, בשביל להגיע לארץ ישראל היו צריכים לעבור 40 שנה במדבר. איך בתוכנית הראשונה של הקדוש ברוך הוא היה מספיק רק 3 ימים? איך? הרי חיים ייסורים. איך היה מספיק 3 ימים? שאלה עצומה, לא? איזה שאלה, היה שווה לבוא לשמוע את האדמו"ר מגור. תקשיבו, אחי ורבא אומר האדמו"ר מגור, תקשיבו, וואי וואי, תכוננו, עכשיו זה, איך אומרים, עכשיו זה הדובדבן שבקצפת. תכוננו, אחי ורבא אומר האדמו"ר מגור, והלוואי שהדברים האלה יתקבלו בלב שלכם, ונזכה כולנו להתחזק בדברים האלה וללכת איתם לחיים, זה העיקר, ללכת איתם ביום יום. תקשיבו מה אומר הרב. אומר האדמו"ר מגור, עם עם ישראל, זה המילים שלו, עם עם ישראל היו מקבלים עליהם את אלו האיסורים הקטנים באמונה ובאהבה. אומר האדמו"ר מגור, דרך של 3 ימים, עם כל הניסים של הקדוש ברוך הוא, עדיין יש קצת צער. נכון? בעלה נוסע בדרך, כל הדרכים, אומרת הגמרא בחזקת, סכנה. לא רק סכנה, גם צער. זה לא כמו שבאדם נמצא בבית שלו, נכון? באדם מגיע לבית, איזה כיף, תענוג. למה? בדרכים, כל הכבוד, נופש, לא נופש, דרך זה קשה. בעלה נוסע בדרך, קשה לו, יש לו צער. פה מזיע, פה המקפצה, פה הנהג השתפס מול העד עלה ובאדם כולו קפץ תוך כדי הנסיעה, יש צער בדרך. פה באדם מזיע, פה המזגן לא עובד, יש צער, בדרכים יש צער, באדם הולך, נע ונד. זה לא הכל חלק כמו בבית. אומר האדמו"ר מגור, הקדוש ברוך הוא תכנן שבאמת בשביל להגיע לארץ ישראל היה צריך לעבור צער, אבל איזה צער? צער קטן. צער קטן שבשלוש ימים האלה, הצער של הדרכים, שפה הילד בוכה, פה צריך להחליף אותו טיטול בתוך הרכב ולא בבית על הספה. הצער הקטן הזה היה גורם להם להיכנס לארץ ישראל בלי שום איסורים. למה אחי ורעי? תקשיבו, אומר האדמו"ר מגור, תקשיבו איזה משפט, תחרטו איזה על לוח ליבכם, תראו עוד מעט איזה משפט הוא אומר. אומר האדמו"ר מגור, איסורים קטנים שבאדם מקבל מהקדוש ברוך הוא, מחפרים לו ומזכים אותו שהוא לא יצטרך להגיע לאיסורים גדולים בחיים. ואומר האדמו"ר מגור, כלל תדע לך, כל אדם שראית שהוא עבר איזה מכה, איזה זפתא, קיבל זפתא מהקדוש ברוך הוא. אחד התגרש, לא עלינו, אחד תאונת דרכים, בבית חולים מצב קשה, לא עלינו, אחד נכנס לחובות, זה איסורים גדולים. אומר האדמו"ר מגור, דע לך, שאותו יהודי לפני שהוא קיבל את זה, הקדוש ברוך הוא אל רחום וחנון, הוא הביא לו איסורים קטנים, הביא לו משהו קטן, פה הילד התחצף אליו, לא עשה מה שהוא רצה, והוא לא קיבל את זה באמונה, היה צריך להביא עליו את האיסורים הגדולים. אבל אם היה מקבל את האיסורים הקטנים האלה, הקטנטנים, שמה? שבאדם, איך אומרים, נשפך לו משהו על החולצה. מה יש שם, מה אומר? תודה רבה לך השם, הכל לטובה. מה, גם זה? גם זה. זה העיקר. אתה מחפר מעליך איסורים גדולים. תקשיבו, חבר'ה, זה המילים של אלבום מגור. אומר הרב, אם עם ישראל היו מקבלים עליהם את אלו האיסורים הקטנים באמונה, זה האיסורים קטנים אלו. היו מספיקים להם לכפר להם על כל עוונותיהם במצרים. אחי ורעי, כל מה שעם ישראל עשו, אומרת הגמרא, נכנסו לים עם פסל, לים! ולזכך אותם להיות ראויים לארץ ישראל. והיו קונים אותם באיסורים הקטנים שהם עוברים באותם 3 ימים. תקשיבו, אומר אחי ורעי האדמו"ר, אומר הרב, וזה משום שקבלתם של מעט איסורים קטנים באהבה שקולה כנגד כמות עצומה של איסורים שלא מקבלים באהבה. אחי ורעי, ידעו לכם, אנחנו צריכים להתפלל על זה כל יום. למה? מאיפה זה נובע? כל הסיבה שאדם לא מצליח לקבל את הדברים באמונה, למה הוא לא מאמין בהשגחה? לא מדבר, אתם צדיקים אתם. אני מדבר לעצמי, מחזק את עצמי. לא מצליחים להאמין שהקדוש ברוך הוא משגיח עלינו השגחה פרטית, אחי ורעי, השגחה פרטית דויקת. הכל מושגח. הכל מדויק, אחי ורעי, לפרטי פרטים, אי אפשר להביא כמה הקדוש ברוך הוא רחום וחנון. הנה, סיפר לי לפני שבועיים, מסרתי שיעור באיזה בית כנסת.
בא לאחר שהוא באדם מכבוד הרב, אתה חייב לשמוע הסיפור. אומר מה? אומר הוא הולך לבני... עולה לבניין שלו בבית, לבניין, יש לו שכן, הוא רואה, בא, באים שתי שוטרים, ככה שתי שוטרים, ככה איך אומרים, חמושים, דופקים בדלת ככה בקשירות, פותח הילד הקטן, אומרים לו, איפה אבא? אומר להם, לא יודע איפה אבא, הוא מתחיל לבכות, רואה שוטרים, נבהל. בקיצור, בא באדם הזה, לשוטרים, אמר להם, תקשיבו, השכן שלו, התערב. אמר להם, אתם רואים, הילד בוכה, אין פה אף אחד בבית, מה אתם רוצים ממנו? תעזבו אותו, תדעו למטה, אני אסדר את זה. אמרו לו, טוב, תדאג לנו רק איפה אבא נמצא. תקשיבו, אחר כך, איזה סיפור, ספר לבן אדם. אותו בן אדם רואה שהשוטרים הלכו, הילד נרגע, בדיוק האמא, אשתו, האמא של הילד, אשתו של אותו אחד שחיפשו אותו, הגיע לבית, הוא הלך, אמרה, אשתו הגיעה, אמר לי, ברוך השם, היא תסדר את העניינים. הוא עלה לבית, היה צריך להביא משהו מהבית, ירד בחזרה לרכב שלו, ונוסע עם הרכב, יוצא מהשכונה שלו, הוא גר בשכונת הר חומה בירושלים, יוצא מהשכונה שלו. שם יש עלייה, מהר חומה יש עלייה, מהכיוון אתה עולה שם את העלייה. ליד העלייה יש שם כמו ודי כזה, כמו יער. הוא אומר, בדרך כלל יש רמזור ירוק, עכשיו העלייה שם, כולם טסים במהירות. ואתה נוסע במהירות, הוא לא מסתכל לכיוון, אין לו בכלל זמן להסתכל ליער. הוא נוסע במהירות, הוא אומר, הוא נוסע, פתאום הוא קולט מהזווית, הוא אומר, כאילו בא מלאך, סיבב לו את הראש, קולט מהזווית של העין, את השכן שלו. רץ שם, כולו רץ, את השכן שלו רץ, הולך, בא. הוא עצר רגע את הרכב, אמר, רגע, מה קורה פה? עכשיו המשטרה חיפשו אותו, ואני רואה אותו פה רץ ביער, מה קורה לבן אדם הזה? אחרי ורד אותו באדם עצר שם, הלך לעצר את הרכב, רץ אליו באותו לשכן שלו. ההוא, השכן שלו רואה אותו, מתחיל לרוץ. אמר לו, מה אתה רץ? בבוקר אמרת לי, הבוקר טוב. מה קרה? מתחיל לרוץ. בקיצור, מה התברר? הוא כבר עמד להתאבד. הכין את עצמו כבר להתאבד. למה? מישהו רב איתו ופרסם אותו באינטרנט. היה ממש שתי דקות לפני התאבדות. אחרי ורד אותו באדם חיבק אותו, הביא משטרה במקום, הצילו אותו, שמו אותו באזיקים שלא התאבד, לקחו אותו לבית, הצילו את החיים. בערב הבעלן שלח לו הודעה, הצלת את החיים. אחרי ורד, תגידו, זה לא השגחה פרטית. עכשיו, אם הוא לא היה רואה את השוטרים באים לבית, הוא היה רואה אותו, היה חושב, עושה הליכה. היה נוסע. קדוש ברוך הוא אומר, גם להתאבד אתה לא יכול אם אני לא רוצה. גם להתאבד אתה לא יכול אם אתה לא רוצה. למה יש לי השגחה פרטית? כן, הוא אומר לסיפור לי בעצמו, אני אביך את הבן אדם, אני אדבר פה, קוראים לו רבי אמיר, מהר חומה. סיפר בן אדם בעצמו, סיפר, אומר כבוד הרב, אני בעצמי, הנה השכן שלי פה גר. אחרי ברד השגחה פרטית, תדעו לכם, אנחנו צריכים להאמין שהקדוש ברוך הוא משגיח עלינו בהשגחה פרטית. הכל מושגח, הכל מנוהל פה מלמעלה, איך אנחנו אומרים? ריבון כל המעשים, אדון כל הנשמות, הקדוש ברוך הוא ריבון של כל המעשים. אז אומר האדמו"ר מגור, אם אתה מאמין שאתה עכשיו בא לצאת מהחנייה, לא יודע איך זה פה אצלכם, אצלנו החניות, למטה עם... יש מחסומים, אתה בא פותח עם השלט ויוצא. ואדם עכשיו לפעמים נתקע על הבוקר, הילדים הולכים לתלמוד תורה, אבא, אבא, הרב יכעס עליי, פתאום השלט לא עובד, נחצה מה זה של החניה. עכשיו אתה יכול להתעצבן, קלט את עצמך, קלט את המחסום, אתה בעל בית, או שאתה יכול לקבל באמונה. קיבלת באמונה, השם הציל אותך ממשהו שהיה צריך להיות לך במשך היום. למה? זה איסורים קטנים! איסורים, באת אחרי התפילה לבית, ככה אתה לא יכול בלי הנס קפה, פותח את המקרר, ואשתך יש את הבר שמונעת, גמרה את החלב, בדיוק האחרון שנשאר. אתה יכול להתקשר אליה, למה לא ישרת לי חלב? אמרתי, איך תשאירי לי חלב? אני רוצה לך כוס נס קפה אחד. השם עשה את זה, יא חביבי, אתה לא מאמין שיש ככה פרטית? אז מי עשה את זה אם לא השם? מי עשה אם לא השם? שואל אותך שאלה, מי עשה אם לא השם? אם לא הקדוש ברוך הוא עשה, מי עשה? היא עשתה מעצמה, יש מציאות שמישהו בעולם, איך אומר הברן בשרוח בסימן ה? יכוון שאומר אלוקים, תקיף בעל היכולת ובעל הכוחות כולן. דודכם, אחרי ויראה, קשה מאוד מאוד לחיות באמונה. למה? לדבר זה קל. בשעת המעשה, קשה מאוד מאוד. מה צריך תפילה? צריך כל מי להתפייע על זה. כל מי צריך להתפייע על זה, אחרי ויראה. בואו שלום, תן לי אמונה. תן לי להאמין בך בהשגחה פרטית, מדויקת, שהכל אתה השם יתברך עושה לי. איזה מישהו בא לפני שבועיים, נכנס בסערה, יש לי שיעור בשבת בבית כנסת. נכנס בסערה, כבוד הרב, תעזור את השיעור. יש לי שאלה. אמרתי, מה רוצה? הוא אומר, הרב, יש אחד עכשיו בא דפק לי בבית, ביקש ממני טובה, והוא רמס אותי, ביזה אותי, מה לא עשה לי בחיים? מה אתה אומר, הרב, אני אעשה לו טובה? אמרתי לו, מי רמס אותך, מי ביזה אותך? אמר לי, הרב, הוא רמס אותי. אמרתי לו, אז בתפילה, כשאתה מברך, ברוך אתה השם תוסיף. ברוך אתה השם אלוקינו, והוא. רב שלום. רציתי להחדיר אותם עשר, מה אתה חושב שכאילו, שהוא עשה, מה זה הוא עשה? כאילו מה, יש הקדוש ברוך הוא ויש פה עוד מישהו שיכול לעשות משהו? איזה מישהו שאל את החזון איש, כבוד הרב, איפה אלוקים היה בשואה? אמר לו, הוא עשה את השואה. מה זה איפה הוא היה בשואה? כאילו, יש היטלר ויש חסום כדוש ברוך הוא. הוא עשה, למה? אי אפשר להבין, יש שלא מבינים. רב, יש משהו יותר עמוק מזה. איפה הקדוש ברוך הוא היה בשואה, הוא היה בתוך האש.
אשריך, אשריך. אשריך, אתם פה... אתם פה במוסף, ראית האמונה, ראית האמונה, אשריך, לכן אני אומר, קפצת לי, כבר אני אשמע אותך. לכן אני מדוע לכם, אחי וראי, האמונה בהשגחה פרטית, זה, תראו מה רבי אהרון רד, השומר אמון, אם יש לו, יש לו שער, קוראים לו השגחה פרטית. תראו אחי וראי, איזה דיבורים כתוב שם, איזה דברים. איזה דברים אחי וראי, באדם שיש לו אמונה בהשגחה פרטית, הוא רגוע, יש לו שלום בית. יש לו חינוך ילדים, יש לו הכל, למה הוא יודע השם עושה את הכל, אין, עול מלבדו, הנה, ויתחנן, השבת יקרא. אתה הורית לדעת כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. ככה אומרים, כל שבת אנחנו אומרים את זה בתור בקירה, נכון? כל שבת. אבל מה, קוראים את זה כמו העיתון. דבר לעצמי, אתה צדיקים. לא, מה אתה אומר פה? אתה הורית לדעת, אומרת גמרא במסכת נדרים בדף במאלף, דדבה כולבה. דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת מה קנית, יש לך דעת, יש לך הכל. מה זה דעת החברי? אומרת הגמרא, דע לך, יש לך דעת, אתה מיליונר. ובן אדם מיליונר שאין לו דעת, הוא עני. ככה אומרת הגמרא, עני. אין עני, אלא בדעת. מה זה דעת, החברי? מה זה דעת? הגמרא לא מסבירה, דעת. זה התשובה בויתרנן. אתה הורית לדעת כי אמוני הוא האלוקים, אין לו... אתה הורית לדעת. תדע לך, מה זה הדעת? כי אדוני הוא האלוהים, אין לו מלבדו. הדעת זה דרך שהקדוש ברוך הוא האלוקים. מה זה האלוקים תקיף? בעל היכולת? בעל הכוחות, כולם, הוא הבעל של כל הכוח, כלומר אין כוח בעולם שיכול לגעת בך. איך אומר חובת הנבול בשער הביטחון? אומר רבנו ברבי בן פקודה, רבנו ברבי דו לכם ספר שאסור לעזוב אותו, רבי עזרא עטיה לא היה עוזב את הספר הזה. פעם אחת רבי עזרא עטיה הלך לישיבה, מישהו אמר לו, כבוד הרב, למה אתה כל פעם הולך לפרוט יוסף ככה? יש פה דרך קיצור, דרך מועדון, כנסו דרך מועדון. פתאום רבי עזרא עטיה רואה את המועדון נבעל, אומר לו, למה אתה מכניס את רבנו בחיי למועדון? מה עשה לך רבנו בחיי? הוא חשב שיש בו גילוי שרבי עזרא עטיה גלה לו רבנו בחיי. תתחפש אותו במועדון, אמר איפה רבנו בחיי? כבוד הרב, רבנו בחיי נמצא פה? אמר לו, הנה רבנו בחיי ביד, הספר שלו פה, הוא נמצא פה. למה הכנסת אותו? אני אם אין הכנסת אותי, אבל הספר, למה הכנסת למועדון? לא היה עוזב את רבנו בחיי. אז רבנו בחיי בן פקודה לפני 800 שנה מהראשונים, כותב בשער הביטחון, אומר זה המילים שלו, והכלל. הכלל, אומר לך, יש לך, קח כלל החיים. קח טיפ מרבנו בחיי. לא מרבי כנסת, מרבנו בחיי. אומר רבנו בחיי והכלל, שאין שום בריאה בעולם שיכולה להועיל או להזיק אם לא ברשות הבורא יתברך. תדע לך שכל מה שקורה לך בחיים זה הכל היה ברשות הבורא. הקדוש ברוך הוא נתן רשות לבן אדם לשכן להתלונן עליך בעירייה. למה? כי זה אי אפשר לדעת, הכל לטובה. תדעו לכם, אני מגיד לכם עוד משהו, מאוד יפה. שבוע שבא בא אליי מישהו, אומר כבוד הרב, תראה הוא איך סובל מסכן. אמרתי לו, נו, מה אפשר לעשות? נתפלא עליו. הוא אומר, לא הרב, זה התיקון שלו, הוא כנראה צריך לעבוד תיקון בחיים. ואז שיניתי את כל השיעור. אמרתי, אם יש גמרא במסכת שבת בדף נוני, אומרת הגמרא שבת נוני עמוד א', אין איסורים, מה ההמשך ללא עוון? כולכם מכירים את הגמרא, אין איסורים ללא עוון. עכשיו, יש אנשים שחושבים שבאו לעולם הזה בשביל לסבול. תיקון, אתם מכירים את המשפט הזה? תיקון. אני עובד תיקון בחיים, זה התיקון שלי, זה התיקון, האישה הזו שקיבלתי זה התיקון שלי. הוא חושב שהקדוש ברוך הוא הביא אותו לעולם בשביל לסבול ואין לו תקנה, הוא בא לעולם בשביל לעבור איסורים. אבל אחרי וראי זה סותר את כל דברי הגמרא. הגמרא אומרת אין איסורים ללא עוון, כלומר תדע לך, אם קיבלת איסורים, קיבלת איזה צער חס ושלום, לא משנה במה, גדול או קטן, תדע לך הקדוש ברוך הוא יש לו פה מסר. שלח לך פה מכתב בתיבת דואר שהוא רוצה שתתקן איזה משהו, וברגע שתתקן את העוון שבגללו באו האיסורים, מיד באותו רגע יחלפו ממך האיסורים. איך אנחנו יודעים? זה מה שאומרת הגמרא במסכת ברכות בדף ד'. כולכם מכירים את הסיפור על רבונה שהחמיצו לו 400 חביות, ובא לבית מדרש, אמרו לו, מה עשית רבונה? מה עשית? מה חטאת שככה החמיצו לך 400 חביות? איזה נזק זה בזמנו. אמר להם, אתם חושדים בי? וכי חשיד אני בעיניכם? הסתכלו עליו החכמים, אמרו לו, וכי חשיד קוצ'ר בריחו בעינייכו. כלומר, אם אתה לא אשם, אז יש פה מישהו אחד שאשם. או הקדוש ברוך הוא אשם, שסתם מתעלל בך, הוא החליט שלמה להחמיץ לך את 400 חביות, למה שעמם לו? חף שלום. או שמה, או שאתה אשם. והקדוש ברוך הוא עשה את זה בצדק, ואתה צדיק על כל הבא עלינו. אומר את הגמרא חי וראי, תראו מה זה גדול הדור אבונה. תראו איזה ענווה, איך קיבל תוכחה מרבותינו, מהאמוראים. אמר להם רבונה, תגידו לי מה שאני לא עשיתי טעות, אני מתקן, מבטיח לכם אני אתקן. אחי וראי, ואז מסופר שחכמים, מה עשו חכמים?
סיפרו לו שהעריץ שלו לא מקבל את המשכורת שהוא צריך לקבל, ויש פה איזה כמין גזל. מה מספר את הגמרא? אתם מכירים את הגמרא? שתי גרסאות. או שאומרת גמרא, או שגרסה אחת, שהתייקר החומץ למחיר של היין, נמצא שהוא לא הפסיד. נמצא ש-400 חביות שוות בדיוק כמו 400 חומץ. או אומרת הגמרא שנעשה נס, יש גרסה שנעשה נס. ובאותו רגע שהוא קיבל עצמו תשובה והביא להריס את הכסף, 400 חביות יין, חומץ, חזרו להיות חביות יין. כפשוטו ממש יין. תראו מה זה, חייב יראה, זה גמרא מפורשת. אז באדם אומר, תיקון. לא תיקון. יש לך איסורים, יש לך צעד, פעד, אתם יודעים, החתם סופר, מחילה מכבודכם, היה לו איסורים, במקום של הברית קודש. והחתם סופר, בחל הקדוש ברוך הוא, אמר ריבונו של עולם, אני יודע שמעולם לא חטאתי. מעולם לא חטאתי, אומר החתם סופר. ואתה כתבת בגמרא שאין איסורים ללא עוון. למה מגיע לי לכתוב בזה? ככה אמר הקדוש ברוך הוא. ואז החתם סופר מספר שהוא התפלל, אמר ריבונו של עולם, זכה אותי להבין למה ככה יש לי איסורים, למה יש לו איסורים. ואז הקדוש ברוך הוא זיכה אותו להבין שהוא לא חטא, והוא אמר לו הקדוש ברוך הוא, למה אתה לא מוכיח את עם ישראל? למה אתה לא מלמד אותם קדושה וטהרה? ככה אומר החתם סופר. כלומר, אפילו צדיק, אין דבר כזה שצדיק יסבול סתם. אין דבר כזה שיהודי סתם יסבול. אתה סובל, יש פה מסר. תתקן מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, והקדוש ברוך הוא מיד יושיע אותך. איך? באדם ישאל אותי, איך אני אתקן? איך אני אתקן? אני בעל רוח הקודש? למה אני סובל? פשוט אחרי וראה, קודם כל יש תפילה. יש תפילה, תפלל על הקדוש ברוך הוא, תפלל אליו, הוא יאיר את עיניך. ויאר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותך ויחד לבבנו לאהבהו. לא מכירים את המנגינה? זה חוסייני, מקב חוסייני. ולא נבוש ולא ניקלם ולא ניקשן לעולם ועד. אומר לך דחה והאר עינינו, הקדוש ברוך הוא יאיר את עיניך. יש לך בעיה? תפלל. ריבונו של עולם, תאיר את עיניי, תעזור לי. למה אני ככה סובל? למה עובר עליי ככה צער? למה פתאום הילד ירד מהדרך? למה ירד מהדרך? כי כנראה אולי גם אתה לא שומע על הקדוש ברוך הוא. תפלל, תתקן, גם הוא יחזור בתשובה. הוא גם יחזור בתשובה. האישה של הבעדה, לפעמים אשתו של הבעדה לא שומעה לו, מתחשפת אליו. תעשה תשובה, ריבונו של עולם, למה אשתי לא שומעה לי? אולי גם אני לא שומעתי לך באיזה משהו? תתקן, תראה אשתך, כמו מלך תעשה אותך. זה אמונה בהשגחה פרטית. אומר הרמב"ן בסוף פרשת בו, צריך לדעת שבעולם הזה, כל העולם הזה מתנהל על ידי שכר ועונש. כך אומר הרמב"ן. שאם יעשה המצוות, יצליחנו שכרו. כך אומר הרמב"ן. ואם יעשה עבירות, יחרידנו עונשו. כלומר, תדע לך, כל פעולה בעולם הזה. אם אתה הצלחת, כי עשית מצווה בעולם הזה, כך אומר הרמב"ם, בעולם הזה, חוץ מהעולם, בעולם הזה יש שכר ועונש. ותדעו לכם, אחי ורעי, שאם העולם היו מאמינים בשכר ועונש, כולם היו חוזרים בתשובה, כולם. למה? כי רוב העולם, לצערנו הרע, לא דבר, אתם צדיקים עליהם, אבל רוב העולם בכלליות, בקורונה, אם היו יודעים שיש שכר ועונש, למה יש קורונה? כי הוא מעורר אותנו. מה מעורר אותנו? מתפללים, זועקים, מבינים מה המסר, חוזרים בתשובה, נגמר, באותו רגע נעלם הקורונה, כמו שהם רבו לה, באותו רגע נעלה ממנו איסורים, חזר החומץ להיות יין. זה העניין, אז אין דבר כזה באתי לעבור איסורים. אין דבר כזה, הקדוש ברוך הוא בא, הביא אותך לעולם בשביל לפנק אותך. ככה הרמח"ל אומר, בדרך השם. שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם מטובו, בשביל להשפיע על בריאותיו, כך אומר הרמח"ל. הרמח"ל אומר, זה כמו עכשיו שיש לך אירוע, בעזרת השם שיהיה לכם רק שמחות בעזרת השם. יש עכשיו שמחה בבית, הבן מתחתן, הילד עושה בר מצווה, חלקה. עכשיו אתה הזמנת את כולם לאולם, אתה עושה מעגל. אתה רואה איזה מישהו יושב, עסוק בשניצלים. מפריע לך בלב, מה, הזמנתי אותו לאירוע, למה הוא בסוג? שיבוא לרקוד! אתה כולך שמח במעגל, מה אתה עושה? אתה רואה מישהו בצד ככה לא רוקל, מה אתה עושה? תופס אותו, נכון? מושך אותו, בוא תרקוד! אומר הרמך לקדוש ברוך הוא, למה? כי טוב לך, אתה שמח, טוב לך! אומר הרמך לקדוש ברוך הוא, טוב! הוא שמח, מרוב שהוא שמח, הוא לא יכול להישאר לבד! אתה הוא אחד קודם שבראת העולם, היה אחד! אחד היה, אבל מרוב שהיה לנו טוב, מרוב שהוא טוב, הוא לא יכול להישאר לבד, הוא חייב להעניק, לתת. לתת, שבן אדם שמח, שטוב לו, הוא רוצה לתת, דוחף את ההוא, בוא תרקוד, נותן מטובו לאחרים. ככה הקדוש ברוך הוא אומר לרמח"ל, זה הסיבה שהוא ברא את העולם, ככה אומר לרמח"ל, ברא את העולם בשביל להיטיב לבריאותיו. אבל מה העניין? שאנשים לא מבינים את זה. יש לך איסורים, אתה לא באת לעולם בשביל לסבול, באת לעולם בשביל להתענג על השם, אומר המסיעת ישרים, וליהנות מזיו שכינתו. אם אתה חולה, אתה יכול להתענג על השם? אז למה אתה חולה? כי יש לך איזה עוון. תתקן העוון,
תבקש מהקדוש ברוך הוא על מה אהבו, תראה, רבי חיים ויטל, היה לו כאבים בכתף, בא לאריזל, שהיה הילולה שלו באי באב לפני כמה ימים, אמר לו רבי חיים ויטל, כבוד הרב, למה אני סובל ככה בכתף? אמר לו, כתוב תכף לנטילה, ברכה, צריך ליטול ידיים סמוך לברכה, למה אתה, כשאתה נוטל ידיים אתה מפסיק הרבה זמן בין הנטילה לברכה, התכף אותיות כתף, בגלל זה כואב לך בכתף. ככה אמר לו אריזה, אמר לו, תקבל על עצמך, כי בא על עצמו שמיד שהוא נוטל ידיים, מיד הוא מברך, מיד עבר לו האיסורים. תדעו לכם, אחי ורעי, באדם שיחיה ככה יהיה לו רוגע נפשי כל הזמן, למה הוא יודע, אם אני הולך בדרך טובה, למה שהשם הביא על האיסורים? לא הביא על האיסורים, ואם יבואו חד ושלום, נתקן, ויחלבו האיסורים. מה הבעיה? הרי יעקב אבינו עליו השלום, אני לא אף פעם לא שואלת את עצמכם, איך יעקב אבינו הגיע למצב שהוא נכנס לעצבות? איך יכול להיות דבר כזה? יעקב אבינו, בחיר שבאבות, רגל במרכבה, יעקב אבינו יפול לעצבות, יעקב אבינו, הגאון מבינה, הבת שלו, לא עליכם, לא עלינו, אף אחד מהמשרד, הבת שלו נפטרה. 12 שעות חיכו לו עד שיבוא להלוויה, 12 שעות. אחרי 12 שעות הוא יוצא כולו שמח, מואר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, כאילו זכה בלוטו. ברך את הברכה של הנפטרים, לא עלינו, לא אף אחד מהמשרד, לא עליכם, אני אספר את זה כשתחזק. לא עליכם, לא עלינו, לא אף אחד מהמשרד. באו לב תלמידה, אמרו לו רבנו, שתי שאלות יש לנו עליך. א', למה 12 שעות היית בחדר? אתה יודע שאסור לעקב את הנפטר. 12 שעות היית בחדר, למה? ודבר שני, לשמחה, מה זו עושה? מה קרה? גמרא אומרת שלושה ימים לבכי. אמר להם רבותינו, כתבו וככה נפסק בשולחן ערוך, חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. תקשיבו אחי ורעי, אמר הגאון מווילנה. אמר להם הגאון מווילנה, אני הייתי 12 שעות בחדר כי לא הצלחתי להרגיש שאני יכול לברך, לעמוד ולברך כמו שאני מברך על הטובה. אז 12 שעות בכיתי לקדוש ברוך הוא, תן לי אמונה, תן לי לחיות באמונה שגם זה טוב, השם ישמור שלא יהיה צער בעם ישראל, אבל בצער שלו זה היה לו טוב. ואז הוא יצא אחרי 12 שעות והצליח להגיע לאמונה ובריך את הברכה. זה גאון מווילנה? הצליח. אהרון וידום אהרון, יעקב אבינו בכיר שבאבות, נכנס לעצבות, שאמרו לו חיה רעה חלטו? לכאורה גדולי ישראל הראו במצבים הכי קשים את השמחה בקדוש ברוך הוא, את האמונה בקדוש ברוך הוא. איך יכול להיות יעקב אבינו ככה חי וראה? איך יכול להיות? אומר רבי ישראל מוולודניק עליו השוד, ושימו לב, אומר רבי ישראל מוולודניק, צדיקים אתם, תאמין לי אתם, צדיקים אתם כל היום בתורה. אומר רבי ישראל מוולודניק עליו השלום, אומר יעקב אבינו כל החיים שלו ידע שאין איסורים ללא עוון, ידע כל מידה כנגד מידה. ויעקב אבינו ידע גם את הגמרא, כמו שכתוב שאבותינו ידעו את כל התורה, ואפילו עירובי תבשילין ידעו. יש עוד חכם רבי חיים וולודיק, זה רבי ישראל, שריך. ורבי ישראל מוולודיק אומר שיעקב אבינו כל החיים היה חי, יודע אין איסורים ללא עוון, אם אני לא עשיתי רע, לא יהיה לי רע. אם יש איסורים, יש עוון, אני אתקן, יחלפו האיסורים. ותמיד, לכן תמיד היה שמח, לכן נחה עליו רוח אדוני, תמיד היה שמח. ושבאו אליו האחים ואמרו לו, חיה רעה, חלטו. פה יעקב אבינו נכנס לו פה נורה אדומה. כך אומר הרבי וולודיק. אומר יעקב אבינו, איך יכול להיות? הרי הגמרא אומרת, על מה הבנים נתינו עלינו? על פגם הברית. ויעקב אבינו מעולם לא חטא, אומר המדרש. טיפה ראשונה הייתה בראובן, כוחי בראשית עוני. מעולם לא חטא. אומר יעקב אבינו, איך יכול להיות? אין איסורים ללא עוון, אני את העוון הזה שביתת בנים לא עלינו, לא עשיתי. איך יכול להיות? תראה מה אומר את זה, איך? או, מסתכל ממנו רוח הקודש, עוד יותר שאלה. איך יכול להיות? נכנס לצער, מסתכל רוח הקודש, יעקב אבינו. זה מה שאומר הרבי וולודניק, אחי וראה, מתי חזר אליו השמחה? שבא אליו שרח בת אשר בא אמרה לו, תחילה לנגן לו, עוד יוסף, חי, עוד יוסף, חי, עוד יוסף, עוד יוסף, תחילה לנגן לו, עוד יוסף, תחילה לנגן לו. ואז יעקב אבינו התחיל להיות שמח, התחיל להשאיר שירים, יעקב אבינו. ואז חזר אליו רוח הקודש, זה מה שאמר. אז חזר אליו רוח הקודש. למה חבר אדוני? למה? כי אז הבין יעקב אבינו, הכל מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא השתבח שמונה, עד אף פעם לא עושה רע, הנה הוא לא מת. אני לא חטאתי, הוא לא מת. אז למה נעלם? כי גם הוא נעלם להורים שלו. גם יעקב אבינו נעלם להורים שלו 14 שנה, היה בשם בעבר. אז הוא היה צריך לעבור את הצער הזה. ההורים שלו לא ידעו איפה הוא. היה צריך לעבור את הצער הזה שגם הוא יעלם לו הבן. תראו החבר, איך הכל טועה בדיוק, מידה כנגד מידה.
לכן האדם גם חטא, יעשה תשובה אם אנחנו לא עבור, נגמר, לא יעבור צער, לא יעבור ייסורים. לא יעבור צער, לא יעבור איזה מישהו בא לכבוד הרב, מה, דיברתי לשון הרע. שלוש שעות עכשיו בטלפון, מישהו הכשיר אותי, שלוש שעות דיברתי לשון הרע. קיללתי אותו, לא ישרתי לו כללה בפה. מה אני אעשה כבוד הרב, קשה לי. אמרתי לו, אני יכול לעשות להביא לך עצה, שאתה יכול להפוך את השלוש שעות שדיברת לשון הרע, לשלוש שעות ששמעת שיעור תורה. הוא הזדעק, אמר לי, מה? כבוד הרב, אתה רציני מה שאתה אומר? אמרתי לו, כן. אמרתי לו, אם אתה עושה תשובה מאהבה, מה זה תשובה מאהבה? תשובה מאהבה זה שאדם עושה תשובה בלי שבאו עליו איסורים. לא שעכשיו קשה לו, ואז הוא אומר, בוא שעולה, סליחה. הוא ברוך שבריא ושלם. הכל טוב אצלו, משפחה, כולם חיים וקיימים, בנים חיים וקיימים לכולם בעזרת השם. והכל בסדר אצלו. והוא מתעורר לתשובה מאהבה, הוא אומר, איך עשיתי? ככה לאוהב שלי. לבורא העולם שככה אוהב אותי, איך עשיתי לו ככה? איך דיברתי לשון הרע, עשיתי נגד רצונו. ואז הוא עושה תשובה, מה אומר? אני ריבונו של עולם, אני מבקש ממך סדירה שדיברתי לשון הרע. מבקש ממך סדירה, ריבונו של עולם, מתחרט חרטה גמורה שדיברתי לשון הרע, אני עושה וידוי חרטה קבלה לעתיד. אומרת הגמרא, עושה תשובה מהאהבה, מה המשך של הגמרא? זדונות נהפכים לו לזכויות. הזדונות שלו, העבירות שעשה, נהפכים לו לזכות החברה. נהפך לו לזכות. עכשיו נהפך לו, הדיבור הזה שהוא דיבר לשון הרע, נהפך לו כאילו עכשיו דיבר דברי תורה. כאילו עכשיו התפלל. כאילו עכשיו שמע שיעור תורה. ככה הגמרא אומרת, עושה תשובה מהאהבה, זדונות. עכשיו הוא גם בשוגג עשה. יעני זדונות, בידה אומר, עכשיו אני מדבר ראשון הרע בכוונה להכריס את הקדוש ברוך הוא שלום, נהפך לו לזכויות, גמרא מפורשת. תראו מה זה החבר'ה שלוקחים את המאמרי חז"ל, מפשיטים אותם למעשה, לכן החבר'ה, באדם שעשה כל יום חשבון נפש, איזה זכות יהיה לו. 5-10 דקות לפני שאתה הולך לישון, תעשה תשובה על כל מה שעבר עליך ביום. כעסת על אשתך, ריבונו של עולם, מחילה שציערתי את אשתי. ריבונו של עולם, מחילה, ציערתי את ההוא, באדם ככה בבית כנסת, ציערתי אותו, מחילה, בקש ממך סליחה. תראה, ריבונו של עולם, דיברתי על לשון הרע, לא התפללתי היום במניין. דוגמה אני אומר, באדם מפן קורא לו, עושה תשובה בפה, והכל בפה, קחו עם אחרים דברים ושובו אל השם, נהפך לך הכל לזכויות. זה המעלה, והגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, כשיש דין למטה, מה ההמשך? אין דין למעלה. למה אם אתה שופט את עצמך, מה זה דין? אתה עושה לעצמך בית דין. אתה בא, פה אומר, מדבר השם עם הקדוש ברוך הוא, כדבר איש אל רעהו, מה שנקרא, בשפה שלך, במילים שלך, ואתה עושה תשובה. ריבונו של עולם, מבקש ממך סליחה, טעיתי, נכשלתי. אתה אומר לדוגמה, אין דין למעלה. אין לבית דין שמעלה רשות לדון אותך, נגמר, כי אתה דנת את עצמך. איפה יש דבר כזה, חבר? באיזה בית משפט יש דבר כזה? בוא תגידו לי, באיזה בית משפט יש דבר כזה? אומר לך, השופט, יש לך זכות לדון את עצמך. אם אתה דנת את עצמך, לא רק שאתה מקבל עונש, אתה מקבל שכר, מקבל פרס. איפה יש בית משפט כזה? זה הבית משפט של הקדוש ברוך הוא, זה בית דין של מעלה. אומר לך, יש דין למטה, אין דין למעלה, ולא רק זה, גם תקבל שכר על התשובה. זה הקדוש ברוך הוא, תראו, הקדוש ברוך הוא, איזה רחמן. כמה אוהב אותנו הקדוש ברוך הוא, אהבת עולם, אהבתנו השם אלוקינו. איך אנחנו אומרים בתפילה? ברוך אתה השם אוהב את עמו ישראל. לא ייתכן שאנחנו מברכים ברכה לבטלה. זה אמת לאמיתה. השם אוהב אותנו, אחי ורעי, השם אוהב אותנו, תראו לכם, השם אוהב אותנו, אהבת עולם. בנים אתם לאדוני אלוהיכם. כמה אנחנו צריכים לשנן את זה? כל הזמן באדם תחזור, כל הזמן באדם צריך לחזור על הדיבורים של האמונה. האמנתי? כי אדבר, אומר דוד המלך. אתה רוצה אמונה? דבר, דיבורים של אמונה. השם אוהב אותי, השם רחמן. איזה מישהו אומר לי, הרב, אני בטוח השם שונא אותי, בטוח. אמרתי לו, אתה לא ראשון בטענה הזאת. היו לך רבנים לפניך עוד. מי? האבות שלך. בפרשה קראנו. הלא בשנאת השם אלוקינו הוציאנו ממצרים. השם שונא אותנו. משה רבנו אומר להם, זה כל הטעות שלכם, אתם חושבים שהשם שונא אתכם? לא מבינים שהשם אוהב אותך? אמרתי, רגע, אתה יש לך ילדים? אמרתי, כן, יש לי ילדים. אמרתי, תגיד, אתה שונא אותם או אוהב אותם? אמרתי, מה זה, איך שונא אותם? אני אתאבד, הבן שלי ישנא, בטח אוהב אותו. אמרתי, אז למה אתה חושב שהשם שונא אותך? למה? אמרתי לו, אם אתה לא תתעורר, גם הבן שלך יגיד, אבא שלי שונא אותי. מידה כנגד מידה. אתה חושב, דבר על אבא שלך רע, גם הבן שלך ידבר עליך רע. דבר טוב על השם, הבן שלך גם ידבר עליך טוב. לכן אחי ורעי, זה המעלה. שאדם יודע תמיד שהשם אוהב אותו, תמיד הוא רגוע, יודע, יש לי אבא בשמיים שאוהב אותי, שומר עליי. לכן תדעו לכם, אחי ורעי, באדם שיקח את השיעור הזה למעשה, וידע שבייסורים קטנים שהוא מקבל באהבה, מתחפרים לו המון המון עבירות. והוא, כמו שאומר האדמו"ר מגור, ייסורים קטנים, קטנים. באת למוסיוף, לשיעור, בא מישהו יושב במקום שלך. אתה אוהב את המקום בדיוק מול הרב. מה עכשיו זה בא עלינו? זה איסורים קטנים, תקבל באמונה, אומר אלבום מיגור, איסורים קטנים, זה לא עכשיו תאונה, לא עלינו, זה איסורים קטנים.
מי עשה? השם קבע שהוא יושב פה. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אומרת גמרא בחולין בדף זין, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה, גם הישיבה זה בהשגחה פרטית. השם עשה. אתה יודע עכשיו איך הצלת את עצמך? באמונה הזאת קיבלת אדום שאומר על בו מיגור, שקבלתם של מעט איסורים באהבה שכולה כנגד כמות עצומה של איסורים שלא מקבלים באהבה. קיבלת עצמך דברים קטנים, בא ילד, כאשר הרב מהתלמוד תורה, תראה הבן שלך מתרצף, זה צער! זה איסורים קטנים אבל, עדיף שתהיה משהו שתהיה בבית חולים, לא עדיף! עדיף מה שהילד יוולד יהיה עם צהבת שבוע בתוך המכונה הזאת שמה. תקבל את זה באהבה, איסורים קטנים! אומרת לך, חבר מעליך את כל האיסורים. לכן אחי ורעי ערב טוב שנזכה בעזרת השם להתחזק באמונה, נזכה לדעת שהשם אוהב אותנו, בנים אתן לה שאהבת עולם אהבתנו, נזכה בעזרת השם ברך לכל הטובות, הברכות וההשפעות שבעולם, ובזכות זה, בזכות האמונה, נזכה לגאולה. למה? איך כתוב? פסקו, למה נחרבה ירושלים? משום שפסקו בעלי אמנה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם מפסיקים, הפסקתי להאמין בי? שאני אוהב אתכם, פסקו בעלי אמנה. לכן על ידי האמונה, נזכה בעזרת השם ברך, ובא לציון גואל במהרה בימינו, אמן. Thank you.